היי, רציתי לספר לכם קצת על One Star with a Flower. איך הוא נולד ובעצם גלגולי החיים שהוא עבר עד שהוא הפך להיות השיר שהוא היום. הכל בעצם התחיל לפני 4 שנים שטסתי לפריז להופעה של אלטון ג'ון. מיררתי בבכי כל ההופעה, זה אחד האומנים שאני הכי אוהבת ומעריכה, והרבה מהמוזיקה שלי היום מושתתת על השראה מהאיש הזה. ומאוד מאוד התרגשתי לראות אותו ולהיות שם. והשיר שהכי מוטט אותי היה בסוף ההופעה, אחד השירים האהובים עליי בעולם, Yellow Brick Road. ואני פשוט פרצתי בבכי, יש לי סרטון של זה. ואני זוכרת שהתחושה הכי חזקה שיצאתי איתה זה לוואי שיום אחד אני אצליח ליצור משהו שירגיש ככה. מה שהשיר הזה עושה לי, איך שזה הרגיש, איך שזה נשאר איתי. עברו 4 שנים, התחלתי לכתוב. הייתי בסדנת כתיבה של טל גורדון, ובאחד השיעורים קיבלנו משימה לקחת שיר באנגלית ולתרגם אותו לעברית. כמובן שבחרתי את Yellow Brick Road, ובשיעור אחר כך המשימה העוקבת הייתה לקחת איזשהו אלמנט מהשיר שתרגמנו, לכתוב שיר בהשראת האלמנט הזה. אז Yellow Brick Road הוא דרך האבנים הצהובות, קוסם רצוץ. אז אמרתי אני אקח את הקונספט הזה של ספר ילדים, שהוא בעצם גם ספר למבוגרים, ואני אשזור אותו בתוך דברים שאני כותבת עליהם, שבעצם כל האלבום הזה זה החיים שלי, זה מערכות יחסים, זה סיפורים, זה פתקים מהטלפון שלי שאני רושמת כשקורה משהו, כשיש לי השראה. וככה זה נולד, השיר הזה התחיל כשיר בעברית. ואז התחלתי לעבוד עם יוני על בעצם להלחין את הטקסטים שלי. וכשהגענו לשיר הזה, היה לנו ויכוח. הוויכוח הראשון שלנו, הוא קרא את הטקסט, הוא אמר לי, תקשיבי, זה מהמם, אבל זה ארוך, זה מלא מלל, וזה לא מבנה תקני של פזמון. ואנחנו חייבים לפצל את זה. אנחנו חייבים להעביר משהו לסי-פארט, או להפוך את זה לעוד בית. ואני אמרתי לו, ממש לא. היה לנו ויכוח על העניין, ואמרתי לו, אני דווקא רוצה לאתגר אותך עם זה. בוא נעשה את זה, בוא נפתח את הראש, בוא ניקח מבנה שהוא לא רגיל, ונמצא לזה את הדרך שזה יעבוד. בדיעבד, עד היום אני דואגת להזכיר את זה ליוני, שאני צדקתי. והוא גם אמר לי את זה בעצמו. זה פשוט הוליד יצירה שהיא 2 קטעים מוזיקליים, לא באמת קשורים לגמרי. יש את כל ההוק שלפני הפזמון. ואז את הפזמון עצמו. You decided to leave, so now go. ואיכשהו הדבר הזה נדבק והתחבר ביחד והפך לקסם של השיר הזה, שאני כל כך אוהבת. זה לא היה קורה אם הייתי מוותרת על עקרונותיי. ואז לקחתי את השירים ליהל. וסביב השיר הזה גם קצת סיפרתי לו את הסיפור, ובעיקר ניסיתי לתאר לו את איך אני רוצה שזה ירגיש, ואיך אני רוצה שהשיר ייבנה, ואת ההפקה המפוארת שיש לי בראש. ואני חושבת שאחד מהדברים שהיו כל כך חזקים בחיבור שלי ושל יהל, זה שהוא פשוט הצליח להבין אותי ואת הראש שלי ואת הוויז'ן שלי, ולעזור לתרגם את זה ברמת ההפקה ותשומת הלב לפרטים. ובעצם כל אחד מהאנשים שעבדו איתי על האלבום הזה הבינו את המשימה. אם זה בקלידים עם אלון. חוץ מפסנתר קלאסי, הוא הכניס, שומעים את זה בסוף השיר. פלינג, פלינג. זה כוכבים. אם תקשיבו טוב, מבחינתי זה כוכבים. וכששמעתי את הכלי מיתר, התמוטטתי. תגיד לי, אתם נורמלים? מה? יעל שלח לי את זה, ואני פשוט שמעתי את זה בלופים באוטו. תקשיב, אני שמעתי את זה כל הדרך הביתה. זה מרהיב. אני בשוק, זה עושה לי לבכות. ואני אמרתי, אני לא מאמינה שזה מרגיש ככה. זה באמת פשוט מרהיב. וואו, אני לא מוצאת את המילים. מטורף, באמת מטורף. פשוט הכל היה בתהליך הזה כל כך קסום סביב השיר הזה. קווין. והקלטנו שירה ואת הקולות. You decided to leave, so now go. There's a quiet joy in observation. We drink to forget the shame of drinking. In the eye we can see all that matters. עד היום אני שומעת את השיר הזה ואני 1.5 שנה אחרי עם צמרמורת ואני מסוגלת לבכות ממנו. כל פעם אומרת, אני לא מאמינה שזה שלי. אני לא מאמינה שהצלחתי ליצור משהו שגורם לי להרגיש בדיוק כמו שרציתי להרגיש לפני 4 שנים.
ואז גם צילמנו את הקליפים, שזה היה יום מטורף בפני עצמו, שצילמנו קליפים לכל השירים ביום אחד עם קאמל קופטר. האהובים שלי והמוכשרים, אבל סביב סטאר מאוד דיברתי על החזון שהיה לי גם לאיך הוויז'ואל צריך להיות, ואפילו ברמת הבגדים עם לינוי, סטייליסטית שלי. הסברתי לה שאני רוצה שיהיה שם איזושהי רמיזה לנסיך הקטן, איזשהו רפרנס, she got the assignment לגמרי. ומי ששם לב באמת לאוטפיט המאוד מאוד מיוחד הזה, שקודם כל הוא באמת קסום ונותן איזושהי אווירה של משהו לא מהעולם הזה. כמו שאבא שלי דאג להגיד לי, וואו, איזה יפה יצא וידאו שבו את נראית כמו גמד. ועשינו שני קליפים, אחד בחדר שינה שבאמת קאמל הגאונים הצליחו להעביר את התחושה הזאת. עם מי ששם לב בוידאו שאני יושבת בחדר, שנראה שלא קורה הרבה, אבל בעצם מאחוריי התאורה נראית כאילו היום הופך ללילה ועובר עוד יום. החלק השני שצולם בחוץ, בצוק, הכל פשוט היה קסום סביב זה, השקיעה הסגולה המטורפת הזאת. איך שהווידאו חתוך שכל הסביבה נראית כמו הכוכב הזה של הנסיך הקטן שיושב עליו. כל מי שהיה מעורב ביצירה של הדבר הזה כל כך הצליח להבין ולהרגיש ולעזור ליצור את העולם הקסום הזה של השיר הזה. ואני כל כך מתרגשת שזה עכשיו בחוץ ושאנשים שומעים ואוהבים את זה. מטורף מבחינתי איך שהכל יתגלגל, ואני מתרגשת ממה שעוד בא, יש הרבה למה לחכות. ביי.